בית הנשיא בירושלים הושבעו היום 11 שופטים חדשים. הנשיא ריבלין בירך את השופטים החדשים ומתח ביקורת חריפה בעקבות פרשת השופטת רונית פוזננסקי כץ. בין השופטים החדשים גם השופט גרוסקוף, השופטת החרדית הראשונה חווי טוקר. הנה דברים שאמרה היום שרת המשפטים איילת שקד. השופטת חווי טוקר, את עושה היום היסטוריה. אני מקווה ומאמינה שאת הכוח החלוץ לפני המחנה המעיד על ההמשך. את מהווה סמל מעורר השראה כמי שחתרה באומץ במים סוערים והגיעה אל כס השיפוט בעשר אצבעותיה. כולי תקווה שאחרייך יגיעו רבות ורבים מבני הציבור החרדי.